מייצג את חברת סגרמטה, חברת סטארט-אפ ישראלית שהוקמה לפני קצת יותר מ-10 שנים, מתעסקת בתחום של פרסונליזציה עבור רשתות שיווק, כמו רשת סופר פארם, כמו רשתות גדולות בארצות הברית או באירופה. אנחנו פיתחנו תוכנה בתחום של מוזיקה, ויש לנו טכנולוגיה שפיתחנו גם לדסטופ, לאינטרנט ולמובייל, שמאפשרת גישה למוזיקה הזאת מכל מקום בעולם. אנחנו עושים הגברה של אותות סלולריים במקומות שאין קליטה, כמו למשל בחניונים תת-קרקעיים, במנהרות. מוביאפ זה חברה בת 2.5 שמפתחת רשתות חברתיות מקומיות למקומות מקורים, כמו ועידות, קניונים, מסיבות, שבהם GPS לא אפקטיבי, כי אין לו GPS. המשימה העיקרית של מכון הייצוא, לסייע פתיחת דלתות עסקי, להזדמנות עסקיות ואסטרטגיות לחברות, בעיקר לחברות בינוניות ועסקים קטנים ובינוניים. אני חושב שכרגע התערוכה בברצלונה מהווה פלטפורמה חשובה לאותן חברות, כדוגמת סגרמטה או סקילר מתחום התקשורת, להיפגש עם ענקי תקשורת כדוגמת טלפוניקה, בריטיש טלקום, דויטשה טלקום. אני חושב שזו משימה מאוד מאוד חשובה כשמכון ייצוא בא ויוצר את האינטראקציה בין אותן חברות עם הטכנולוגיה שלהם, וקדמת אותם בקרב אותם ענקי תקשורת. אנחנו מארגנים במסגרת המינה לסחר חוץ בסדר גודל של 1,000 פגישות מתוכננות ועוד כ-1,000 פגישות אנחנו צופים במהלך האירוע עצמו לחברות שהשתתפו באירוע, כאשר המטרה שלנו בסופו של היום זה לעזור לחברות, אם צריך לתמצת את זה במילה אחת, לסייע לחברות לפתוח שערים לחברות המובילות לחברות התקשורת המובילות ברחבי העולם. האמת היא שהיום בעולם הרשתות החברתיות נפתחים ערוצים והזדמנויות לחברות קטנות. בתקציב מאוד נמוך אפשר להגיע למוני אנשים. דוגמה נהדרת זה התחרות שזכינו בה, תחרות של נוקיה דבלופר וורד, שבעזרת מעט מאוד משאבים הצלחנו להגיע למוני אנשים. וגם לגבי שיווק האפליקציה, אנחנו הצלחנו להגיע עם כמעט אפס תקציב למשתמשים בלמעלה מ-120 מדינות, עם למעלה מ5 מיליון שירים. אנחנו מתמודדים עם החברות הגדולות בזה שהדינמיות שלנו, האפשרות להתאים את עצמנו ללקוח, היא הרבה יותר גבוהה מאשר בחברה גדולה. חברה גדולה זה כמו מסה גדולה, כמו טרקטור גדול, שכדי לזוז זה לוקח לו הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד אישורים, הרבה מאוד בירוקרטיה. זה לא פשוט. יש לנו מוצר מעולה ולא צריך לחנך את השוק למה צריך אותו, אבל כן צריך להגיע לחברות הרלוונטיות, וזה סך הכל כן לפרוץ לשוק. עכשיו אנחנו באים לברצלונה דרך מכון הייצוא, ולהפתעתנו היומן שלנו מלא בפגישות עם כל החברות הגדולות, הרבה יותר ממה שציפינו, והחסמים מסתבר יותר נמוכים ממה שחשבנו. כמובן אבל שיש הזדמנות בזה שהיום כל נושא האפליקציות לפלאפון הוא דבר מאוד סטנדרטי, מאוד מקובל, וזה מהווה לנו חלון הזדמנויות שאנחנו נכנסים לתוכו.